כללים ראשונים, כללים ראשונים, סימן כף ח' אצלנו עמוד רש פ, סימן כף ח' בכללים ראשונים. אחרי שראינו את העניין של בכללות, את העניין של הנוגבה, שהיא בעצם הכל תלוי בה, הגם שבעצם בלשון הזוהר לית מגרמה כלום, אלא מעצמה שום דבר, אבל בעצם היא מנווטת את כל ההנהגה וכל הרצון של זה, מה שנקרא אלוקים, הבחינה הזאת המתגלת כתבוכו כבורא עולם, זה עניין של זעיר אנפין. בעצם, והשלמות שלו, כמו שאמרנו, המוכין שלו, זה לפי המידת הקשר שלו עימה. כי הלא הכל מכוון אליה. המטרה היא ודאי הדבקות. בזמן שיש הדבקות בין זה לנוגבה, זה מצב, כמו שכתוב, ישמח השם במעשיו. אבל גם כן בני ציון, שהם הבנים של המלכות, יגילו במלכם. אז יש ישמח השם, בני ציון יגילו. זה בעצם כל המסילת ישרים, שלמה המסילת ישרים, השורה התחתונה או האחרונה של הספר, רומז על הדבקות הזאת, על המצב הזה, האידיאלי הזה, שהוא בעצם המצב של כל העבודה הזאת, שכל הכוונה היא להגיע לזה. הרי ודאי שהמטרה של הלימוד, גם של הלימוד הזה, אולי כדי לדעת פרטים במוחין, או בהמשכת המוחין, או בתיקון של המוחין, או במקור המוחין, של הבא ואימא ואריה וכו'. אלא ודאי שהכל הוא עבור, אתה רואה כמה שמדברים, הכל מה שמדברים זה רק עבור הבחינה הזאת שנקראת התחתונים. ועיקר התחתונים, כמו שאמרנו, זה ישראל. התחתונים זה לא רק ישראל, אבל העיקר, כמו הנשמה, המרכז, זה עם ישראל. ולכן האומות הם או באים לעזור או להפריע, אין להם מצב בפני עצמם. האוטונומיה היא רק לעם ישראל, יש אוטונומיה לעם ישראל, אבל מה שאין כן, אחרים הם בסוד נגררים או אחרי הקדושה או אחרי ההפך, הסתרה אחרה, פלונית שבחרה. ולכן כמו שנראה שגם האחיזה של הרע הוא דווקא במצב שנקרא אחור. כשאין מצב של פנים, כשיש מצב של פנים, אז זה מצב של הכנה לדבקות, כן? פנים בפנים, פנים של נו ופנים של זה. אבל המצב של אחור הוא מצב שגורם ההסתר פנים מצידו, ומצידנו זה הקלקולים שנולדים בטבע בעולם הזה. נלך בהדרגה, המושג קודם כל של אחור באחור, פנים מפנים, בנסירה, כלומר מתי זה התחיל. אז אמרנו בהתחלה, יש שבע תחתונות, שבע ספירות. יש, אבל התיקון הוא שווק הופכים להיות פרצוף, כמו שלמדנו, דהיינו גוש אחד שנקרא פרצוף, ומלכות לבד, ספירה אחת, הופכת להיות פרצוף, והיא השורש הנשמות של המלאכים ושל הגשמיים. אבל כל הנהגה כולה היא לפי היחס הזה, איך מתייחסים הפרצוף זה עם הפרצוף נוגבה. הפרצוף זה הוא לא מוציא לבד. הגם שלה ראינו כמה פעמים שהשורש של החומר וזה זה, ובקצוות, והיקה שלהם זה המוחין, והשלמות שלהם זה המוחין וכו'. אבל כל זה, יש כאן עניין אחר, שהגילוי של כל הדברים האלה הוא על ידי הנוגבה. ולכן, עכשיו צריכים אנחנו לראות קצת אחרת את המצב של הבריאה, לא כתולדה של זה בלבד, שזה ירמי בלבד, אלא כתולדה של זיווג או אי זיווג. נתחיל,
את מה שהתחלנו כבר, סימן כפרת. שיעורי הקריבות או הריחוק לתחתונים, משפיע העליון, נשאר בעניין האחור ופנים. אצל הרמח"ל גם אחור נקרא זיווג. הגם שאין מושג כזה אחור באחור, זה לא זיווג. זה זיווג. זה מושג שאנחנו לא מכירים, אבל זה קריבות, אלא שאין אחד מסתכל על השני. אבל זה קריבות, שכל אחד פונה לעצמו. זה מה שנקרא אחור. אחור, אני לא צריך לתת לך את האחור, אני יכול להיות מולך, ואני אדיש, ולא מתענה ממה שקורה לך, ומה שיש לך, ומה שחש, מה שצריך לך. זה נקרא אחור. מה זה פנים? זה לא שיש פנים, עיניים ואוזניים וכו', אלא פונה. ככה רמח"ל הגדיר את הפנים, ואחור בקלח. פנים, פנייה, אחור זה ההפך של פנייה. אני לא פונה. בטח שזה רק משלים, אבל אין אחור, לא צריך לצייר פה גב ומשהו. אלא פונה או לא פונה. אז אם כן, גם כשיש אחור, אני על ידך. והמצב הוא שאם לא תהיה לידך, אז לא יהיה כלום. אז אין מוצב, אין מושג כזה שאין כלום, כשאין אור. גם באחור יש אור. לכן, תסתכלו, כל מילה זה משקל פה. שיעורי הקריבות או הריחוק של התחתונים המשפיע נשאר בעניין אחור ופנים. זה שיעור של ריחוק האחור. וקירוב, אבל גם הריחוק זה יחסי. מה זה ריחוק? קילומטר? 100,000 קילומטר? אבל גם שזה 100,000 קילומטר, אבל יש, הוא נמצא ב-100,000 קילומטר, אבל זה גם מצב שנמצא. אז כשאומרים, אסתר אסתיר פניי מהם, הרימה אחריתם, זה לא שאין כלום, חד ושלום. אין כלום, אז אין כלום, אז זה עין, הכל עוזר לעין. אז גם האסתר לא מאסתים ולא גאלתים. גם האסתר הוא רק, הכוונה שאני לא, הוא לא פונה. גם אם ישחרון אני, לא ענה. כאילו, אתה מתפלל ואתה לא מקבל תשובה. מצב כזה, למשל, כן? זה נקרא אסתר. אבל הלא תשובה שלו, זה לא אומר שהוא לא שמע. נמשיך. כי האחוריים הם בחינת ההרחק. כאדם שפונה מחברו שהופך עורף אליו. כאדם שפונה. פונה. מלשון פנים, כן? אבל פונה, זה הפך של פנים. הוא לא נותן לו פנים. והפנים הם בחינת הקירוב. והיינו הערות בהשפעות שאין שם סבר פנים. אלא אדרבה, סילוק וריחוק נקראים אחוריים. אז יש הערות, תסתכלו טוב מה שהוא אומר. ישנם הערות והשפעות אלא שאין בהם זה פנים. זה כמו, אתה נותן צדקה, כך, ילך מפה. אתה לא רוצה שיפריע לך כבר, אתה הוא נודניק, אז אתה שולח לו משהו. או כמו שאדם שזורק לכלב שהוא נובח, להבדיל, כן? אבל הוא נותן לו משהו, בכל זאת, גם אם הוא עורב, אז הוא נותן לו. אבל הוא לא צריך לתת לו את זה בפנים מאירות, כן? זה נקרא הארה בלי סבר פנים, בלי שמחה, בלי אהבה. לכן גם הקדוש הוא מואס את התפילה שלנו, כשהיא בלי החשק, בלי התלהטות. גם אתנו תורה שבלי התלהטות, הוא גם כן באותו הערך. זה החור. והערות והשפעות שיש בהם סבר פנים יפות, סבר פנים, כן, זה יפות, והקירוב נקראים פנים. ונקס הריחוק הוא אחור באחור. אם אתה רוצה לדעת עכשיו את המקסימום שאפשר, זה נקרא אחור באחור. אבל אחור באחור, הרמח"ל יגיד לנו, יש קיר ביניהם. יש מושג אצל חז"ל בנידה, שיש קיר. זאת אומרת, אף על פי שמחור באחור, יש משהו שמחבר אותם. הקיר הוא לא רק מסך להבדיל, הוא גם מסך של חיבור. זה לא חיבור, כמו שאנחנו מבינים אותו, אבל זה קשר. זה קשר בין הצדדים.
יש פה משהו כאן עמוק מאוד בעניין של החור והחור, ולא לראות את זה כשלילי. נראה את זה אולי בקלח, מילה אחת על זה. הוא קצה קירוב ופנים פנים. כי החור והחור זה הופך פנים לכאן וזה הופך פנים לכאן, וזה מה שפונים זה מזה ואין פונים זה לזה כלל, אלא יש דרכו מקצה ופנים בפנים, הוא ההפך ששם כל הפנייה וכל ההידבקות. כל הפנייה, כל ההידבקות. יש משהו אמצעי, בני בני, מצב שהוא לא זה ולא זה. והאמצע שבין שתי הקצוות האלה הוא פנים באחור, או אחור בפנים. אלו מושגים שכתובים בזוהר, בכתבי ארי, נראה בעצם מה עניינם. כאחד, המצב הזה השלישי, כן? כאחד פונה ואחד לא. יכול להיות שכנסת ישראל היא מבקשת, והוא לא מבקש. ויש מצב שההפך, ויזכור את בריתי, הוא זוכר, הוא הזכר, והוא רוצה, והתחתון לא מעניין אותו. ושלום המלך, הוא הזכיר את כל המצבים האלה בשירה שאני כל דודי דופק. פתחי לי אחותי רעייתי. אני ישן, אני יושן, מה? הוא לקח כדור, שינה אפילו. הוא לא שומע כלום. אבל לפעמים צריך עוד מכה יותר. אז זה אחור. אחור באחור. זה דינים מתלהטים. זה הדינים שמתלהטים. אבל הפנים באחור, זה אחד מהם פונה. או העליון או התחתון. והנה כשהתחתונים בשלמותם הם ניגשים לפני מתברך כביכול בלב גס. כאן זה לטיבותה, זה לא לגרעותה, המילה לב גס. זאת אומרת, בלי בושה. כאישה לבעלה. והוא פונה עליהם באהבה. זאת אומרת, זה מראה על שוויון. שכשהיא פונה בשלמותה. אותו דבר, יש ודאי כמצח אישה זונה שהיא, יש לה עזות. אבל גם אצל התאורה והבחינה של המלכות השלמה, כשהיא שלמה, אז היא פונה גם כן באותה צורה. והצורה הזאת היא נקראת בעצם, בלב גז כאישה לבעלה, והוא פונה עליה באהבה. המצב הזה שהוא נקרא פנים בפנים. וזה גם כן יפתי תמתי. תאומתי שהם שווים. ומצב זה הוא היות נוג בפנים בפנים עם עזה. והמצב הזה הוא בעצם מה שנקרא נוק וזה הם אחד. וזה נקרא פנים פנים. קודשה ברכו שכינתה. וזו בעצם השלמות של הבריאה. האחור והאחור זה הקצה השני. ופנים באחור ואחור בפנים זה, זה מצב בינוני. שהוא לא שניהם כל אחד פונה לעסקו, אלא שאחד פונה ואחד לא פונה. הרביעו אותם בלתי תיקון. יותר נכון, ענוק, כן, בגלל שבעצם אי אפשר להגיד שזה לא יהיה, לא יהיה בלתי תיקון. הרי כמו שאמרנו שהכל תלוי בנוגבה, הכל תלוי בשכינה, הכל תלוי בכנסת ישראל, ולכן כל החיסרון הוא בא ממנה, אבל היא יכולה לגרום גם כן תש, כוחו כנקבה. אז גם הכוח שלו הופך להיות כמו נוגבה, גם זה הופך להיות כמו נוגבה. כמו שאמרנו, שהרי היא המנווטת, הנוגבה המלכות היא המנווטת בעצם את זה. גם שיהיה לו מוכין או לא יהיה מוכין, שיהיה בפנים. הרי כדי שיהיה לו בפנים הוא צריך שיקבל מוכין. בלי פנים הוא לא יודע, זה כמו אדם משוגע, הוא אדם יושן, אין לו מוכין. אדם יושן. אז הוא לא פונה לכלום, הוא פונה לעצמו. אז זה נקרא אחור. גם שהוא נמצא, אבל זה נקרא אחור. בגלל שלא מוכין, זה כמו תינוק. או כמו רשע להבדיל, גם כן. שהוא לא אכפת לו לתדן ולדיין, אף אחד לא רואה אותו. ככה הוא חושב. אז זה גם כמצב של אחור. כל זה בדי שמורה שאין המוכין האלה שמורים על התיקון העולם, שמורים על השלמות.
אבל גם המוחין של זה הם תלויים במצבה, במצב שלה. זה נכון שתשכחו שגם יש מצב שאין לו מוחין, אבל מי גרם? שאין משיכה. אז גם הוא לפעמים נותן את האחור. אבל יש מצב שגם כשעם ישראל לא מוכן, והוא לא יכול להשאיר את העולם בצורה כזו, אז כל דודי דופק. אז הוא קם, הוא מתעורר משנתו. וזה המצב שנעשה לידי הצדיקים בלבד. ותדר שנת המלך. אז המלך באותו יום הוא לא יושן. למה? הרי כתוב אלוהים ישן. כן? יש נועם, החזל אומרים אלוהים יושן. וזה בעצם תרדה, מה זה נקרא? סילוק המוחין, שאין לו מוחין. כאילו לא אכפת לו מה שקורה עכשיו. יושב בשמים משחק, ילעג למו. כלומר לא אכפת לו מה שקורה. ככה נראה לפחות. אבל המצב של המוחין, ותדר, אבל בכל זאת לפעמים יש אדם אחד שיכול לעורר את זה. ותדר שנת המלך. היבו את הספר הזיכרונות. אז, כמו שראינו אצל נוח, ויזכור אלוקים. אז כאן, גם נוח לא אכפת לו, הוא אומר, למנוחתי נעלני. אז ויזכור אלוקים. אז ויזכור זה שבה התעוררות מצד הזכר. אבל המקובלים אומרים שגם ההתעוררות הזאת, גם כשאין שום זכות בישראל, חדשה, וזה כמעט אי אפשר שאין זכות בישראל, אז יש זכות אבות. זוכרה לשני חברון. ויש גם כן הצדיקים, כמו שכותב בקלה בתורך, מה שהם המעוררים, את המן. מה זה המן? את המי נוגבין, כמו התשוקה, שנקבה שמעוררת את הזכר. אז הצדיקים הופכים להיות מן או המיטה, מיטת הרוגי מלכות. אלו שמתים על המלכות. וגם הם מעוררים את המן למעלה. הם ביציאת הנשמה שלהם, אז כביכול הופכים את המצב של פנים, ואז הוא פונה. באותה שעה, גם למעלה, יש מצב של פנים. מה זה הילולה? הילולה זה החתונה. מה זה חתונה? חתונה זה זיווג. גם רבי שמעון בר יוחאי גילה בשעה שאדם צדיק נפטר בעולם, לא על ידי מלאך המוות, על ידי השכינה, משכני מנשיקות פיהו. אז ההסתלקות של הנשמה באותה שעה מעוררת הזיווג. זה חתונה למעלה. אז כולם באים לקבל את הכלה. לקבל את הכלה, להכניס אותה אל החופה למלך. טוב, זה קצת עניין של מה שנקרא התיקון של הנוגבה, מה שנקרא תיקון השכינה. אבל עכשיו הרמח"ל מסביר לנו את המצבים השונים שלה. אז ראינו מצב של פנים ופנים, שהוא המצב האידיאלי של הדבקות, ומצב של אחור ואחור, שהוא מצב של הדינים המתלהטים, שכל אחד פונה לעצמו, ומצב ביניים, שהוא פנים באחור ואחור בפנים. עמוד רשפ א', ממשיכים. אך ביותם בלתי תיקון, שורה שנייה בעמוד רשפ א', דיינו התחתונים, הוא יותם אחור באחור, שאין להם מצח להרים ראש לפניו. מתביישים? בושתי. ואף הוא אינו פונה להם באהבה. אפס, כי הם נשואים מיני רחם, והם דבקים בו יתברך. אפס, הכוונה, האומנם. האומנם, שהוא לא פונה באהבה, זה אי אפשר כמעט. שהרי הם נשואים מיני רחם, והם דבקים בו יתברך מצד היות הנשמה חלק ממעל, לא מצד הגוף המלוכלך, שהם כמו כל אומות העולם, אבל מצד הנשמה, וזה שורש גבוה שיש להם ישראל. הרמח"ל מסביר שזה בחינה שנקראת לאה. למדנו את זה גם בדעת תבונות. השורש של ישראל זה לאה, מבחינת הנשמות, אבל מבחינת הגופות, רחל. ורחל זה התיקון, זה היופי. האם אתה מלוכלך, האם אתה מסריח, או אם אתה טהור וקדוש. והתאווה והחשק של המלך זה לא לאה, זה רחל, זה התיקון של הגוף. תיקון הנשמה, ביג דיל, זה מה שיש, זה מה שקיבלת, וזה שורש טהור. מה שאין כן העבודה,
היא מבחינת המעשים, הגופות. מצד עוד הנשמה חלק ממעל, אז ודאי שיש אהבה, אבל זה נקרא אהבה, אהבה נסתרת. אף אחד לא מכיר אותה. לא רואים שאתה אוהב אותנו, כן? היית כאויב עם עמך, כן. אבל אנחנו יודעים, לא מאסתי ולא גאלתי לכלותם. היות שהשורש, מבחינת השורש הנשמה של ישראל, הם מדרגה גבוהה מאוד, ולכן לא שייך שם שיהיה חיסרון. ובחינה זאת לא התפרדו מעולם ועד עולם. אז יש דבקות שכל אחד ואחד. אז זה לפני חב"ד, כן? זה לפני רבי נחמן מברסלב ולפני החסידות שפענחה וגילתה בעצם את, את היסוד הזה של אהבת הקדוש ברוך הוא הנסתרת, שהיא לעול מעד ואין תנאים. זאת אומרת, זה לא לפי תנאים, זה ככה, אין הסבר. אין הסבר בגלל שהוא דבר שלא התפרדו לעולם. אמנם, ולכן הוא כבר אפילו שהיא אחו באחו. וזה, הייתי אומר, החידוש של הרמח"ל, שלא רואים את זה אצל הארי הקדוש. גם באחו באחו שמדובר שם, זהו, זה כל אחד לעצמו, שלום על ישראל, לא. יש כותל אחד לשניהם. זה מה שהזכרתי לפני כן. הסוד של הכותל שמחבר. זה לא הכותל המערבי, אבל יש אפשרות שגם כן יש רמז בזה. כן, מאחור כותלנו, כן? שלא זזה שכינה, כמו שאמרו חז"ל. אבל כותל זה בנידה, במסכת נידה, כשיש חופת נידה יותר נכון. או יש שומר, או יש כותל ביניהם. אבל כשלא חופת נידה, אחרי שהתחתנו, יושבים באותו ספסל, יכולים לשבת באותו ספסל, כן? אבל יש מצב של, לא של דבקות, לא של חיבוק, לא של, אבל אהבה, כן, נמצאת בכל מצב, כשהיא אחו באחו, יש כותל על שניהם, כי מבחינת קשר מוטבע בין הקדושה העליונה, שהוא כלל להראות תמיד ברך, ונשמות ישראל, אין ביניהם פירוד. זה חידוש נורא. הרמח"ל רוצה להסביר שיש הבדל בין חיבור לזיווג. ככה לשון שלו. כאן הוא מדבר קשר ודבקות. בכללים, המושגים שהשתמש בהם זה קשר ודבקות. דבקות זה משהו אחר. אתה צריך להיות טהור, צוות המקדש, צריך גוף, צריך מקווה, צריך תיקון העיניים, תיקון המחשבה, תיקון הכל, הרגליים, מאלף עטב. על בחינת נשמות, זה קשר, יש לי קשר, אבל אין לי דבקות. הדבקות צריך נקיות, צריך פרישות, צריך טהרה, צריך נקיות, צריך חסידות, וכו' וכו', עד הקדושה. שם זה הדבקות. עד שאכילתו, עד שאכילה שלו, זה כמו עבודה. זה בית המקדש, זה בית המקדש, זה עבודה. אכילה נעשית עבודה, עבודה. כל מעשה נעשה בקדושה. זה נקרא תיקון המעשה. אבל מבחינת הנשמות, יש שורש אחד, ולא יתבטל לעולם. ונשמע לזה ביניהם פירוד, אך כשהם חסרי השלמה. לא יהיו המה אלא נסבלים ממנו, אך לא שיפנה להם באהבה רבה. כלומר, אנחנו נמצאים כמו בית חולים, תלויים, זה נקרא כמו יניקה, יש משהו נותנים לו קצת, איזה אינפוזיה, הוא לא מת, אבל הוא לא חי, זה לא חיים, חיים אינם חיים, אבל הוא חי, זה נקרא חי, בסדר, זה נקרא חי, זה נקרא נסבל ממנו, שהתחתונים נסבלים ממנו, כמו שיש, תלויים בו, תלויים בו כמו שהתינוק הזה, הוא תלוי בו. אבל גם התינוק קצת שובב, כן? אז לא הורגים אותו בשביל זה. אז הוא סובל. והוא סובל בלי שיפנה אליהם באהבה. אין אהבה. ולא שיהיה להם הרמת פנים לפניו. ובוודאי שמצב כזה, גם מצידו אין אהבה, גם מצידם, אין להם את ה... הכוונה, הוא בא בעוצמה להתקרב אל השם.
רמח"ל בנקיות הוא מביא שם עזרא, בושתי ונכלמתי, שאפילו עזרא, הייתה לו את ה... אולי שרומז על הבית השני, לא הייתה לנו את ה... המצב הזה של השלמות של האומה, שיכולים להתקרב אליו, כמו שאמר, בלב גס כאישה אל בעלה. כאישה עם בעלה, הכוונה, אין כבר מחיצות, אין שום דבר. וזה מצב הטוב דווקא. דווקא מצב טוב, בלב גס. יש כביכול לעזות פה, כמו שאמרתי, הלב גס אצל אחרת. פלונית שפחה רעה, גם כן. והנה אפילו קודם רדת נשמת לעולם. כאן הרמח"ל עכשיו רוצה להסביר לנו את הסוד הנפלא של הנסירה. סוד הנסירה, אז לפני המצב הראשון של הבריאה, זה היה אחור באחור, כמו אדם וחווה. זאת אומרת שקודשא בריחו והשכינה שהיא כללות התחתונים, הם נמצאים, אחד לא מכיר את השני, בוא נגיד ככה בלשון פשוטה. או יותר נכון, התחתון לא מכיר את העליון. למה ודאי שהעליון הוא ברא את הכל. וגם מה שנמצא באחוריו כביכול, הוא לא מתקשר, סליחה, הוא לא מזדווג איתו, הוא לא מתחבר איתו, הוא נמצא, יש מצב כזה שעומד לצאת, אבל גם קופים וגם חזירים וגם כל מיני דברים עומדים לצאת מן האחור הזה, האחור שלו, כן? שזה נקרא הנוקבה שלו, המלכות. בלי הנסירה, הקנה הפרדה של האחור באחור בין מה שנקרא זה ונוקבה, אי אפשר לברוא את העולם. הבריאה, אם אפשר לומר, המכה בפטיש של הבריאה, זה נקרא נסירה. אבל הנסירה זה דין גדול, זה דין קשה. זה כמו בינג בנג. זה הפירוט, זהו, עד כאן. גם בבינג בנג, מי שקרא קצת, יש גם כן שם קיר. קיר שמבדיל בין מה שהיה לי לפני ובין מה שיש אחרי. שאף אחד לא יודע מה יש הלפני הזה. אבל יש קיר. הנסירה הזאת, השבירה הזאת, הנסירה זה כמו שבירה, פירוד אור וכלי. אבל פה מדברים על משהו ספציפי, שהוא לא אור וכלי, שדיברנו כבר עליו, אלא על זה ונוקבה. אבל כל זה הוא יכול, הוא רומז על האורות האלוקיים, והנוקבה זה מה שעומד להוציא את כל התחתונים, את כל הנבראים. אבל בהתחלה, המציאות הייתה של אחור באחור. והנסירה היא הפירוד. זה הפשט. עכשיו בואו, הרמח"ל הוא לא, בכללים שכבר שם לב, זה, הוא יש לו מה שנקרא הסתכלות גבוהה מאוד, עמוקה מאוד, בכל המהלך הזה של ההשתלשלות. הרמח"ל הוא רוצה להסביר לנו דבר נפלא, הבחירה החופשית. איך נולדה הבחירה? כביכול. הבחירה היא הנסירה, סוד הנסירה. היות שדיברנו על נשמות, אז הוא נותן לנו את המשל של הנשמות. זה לא נסירה, אבל זה משל לנסירה. והנה אפילו קודם רדת הנשמות לעולם, לפני שירדו הנשמות בעולם. מה זה מציאות שלהם? הנשמות זה מדרגה הכי גבוהה שיש בנוקבה, כן? יש נשמות מלאכים וגשמיים. כן? הוא לקט את המדרגה הכי גבוהה, הנשמות. לפני רטם בעולם, הרי הן נסבלות ממנו. אין להם אוטונומיה. אין להם שום אוטונומיה, הם סבולים. והנה מצד מציאותם העצמי, הם נסבלות ממנו התברך. כלומר, הם תלויים בו לגמרי. ואינם נפרדות ממנו. ונהנים מאורו. ודרבה אליהם כוח זולת מה שמקבלות ממנו. זה כמו תינוק. כמו שאמרתי, הוא מקבל רק ממנו, אין לו אפשרות כביכול לחיות את המצב של מה? של האהבה. של האהבה. מה זה אהבה? אהבה שאני נמצא והוא נמצא. ואז אני רוצה אותו. למה אדוני תמה ברחוק? ואז הוא רוצה אותי, ואני רוצה אותו. המצב של המלאכים. אין להם אהבה. מה יש להם? יראה.
יוצא משרתים והשם משרתיו, כולם עושים באימה רצון קונם. כולם עושים באימה רצון קונם. מי יותר גדול? הנשמות או מלאכים? זה הנשמות שבאים בגוף. זה מה שמסביר. כל מה שנשמות נמצאים למעלה, הם דומים למלאכים, זה אורות, זה כוחות, לא יודע. אבל הם תלויים בו, נהנים מזבעו, ואדרבה אין להם כוח. זולת מה שמקבלים ממנו. אבל איך מקבלים? נעמה דקיסופה, בבושת פנים, כמאן דאכיל דלבדילה, כמישור בשינו שלו, וזהו מצב נוקבה שזכרנו אחור באחור. זה מצב של אחור באחור. שכל כוחה אינו לילה מזה, זה כמו הבעל. הוא הנותן. ונותן הרגשה לא נעימה אל האישה. היא לא עובדת. פעם, כן, היום עובדות גם כן. אבל לא עובדת. אז זה כביכול המצב של הנוגבה, שהוא נותן לה בכל זאת. למה הוא לא רוצה שתמות? תנו הכנסת ישראל והעולם. ישראל קודם כל והעולם, כל זה נקרא נוגבה. והוא נותן, אבל כמו שהתינוק הזה. והוא מצב שדומה שכל כוחה אינו אלא מזה. ואיזה ככל שאר הנברים שפועלים בכוח מוכרח. וזה דומה לנברים שאין להם בחירה, אין להם עניין מעצמם. זולת מה שמקבלים מן השורש העליון. אבל ברצות הקדוש ברוך הוא שתהיה עבודה בבני אדם. אבל היות שכמו הוא רוצה שהכל בידי שמיים. זה שנולדת אצל פלוני וזה שהוא סיני, זה לא, הוא לא בחר להיות סיני. וכולי, הכל בידי שמיים. אבל חוץ מהעבודה, חוץ מירת שמיים. אבל היות שכמו הוא רוצה את העבודה, והעבודה זה אהבה. כן? יראה ואהבה, כן? שהיא מה שאינו בידי שמיים, העבודה זה לא מה שאינו בידי שמיים, הכל בידי שמיים, חוץ מן העבודה. היא נצטרך שהרצון האלו ייתן להם עניין שבו לא יהיו צריכים לו יתברך. כמו שצריכים בשאר הדברים. אז בשאר הדברים זקוקים לו, אבל יש דבר שאתה, יש לך אוטונומיה. ויוכלו לפעול מצד עצמם, כבחירתם. וזה נעשה במה שאימא יוצאת מזה ונכנסת בנוקבה. זה כאן, לא יודע אם זה לא פשוט, אני אסביר מיד, רק נסיים את הקטע, ונכנסת בנוקבה, ונוסרת אותה ממנו, ובונה אותה שלא על ידו. זאת אומרת, יש דבר שהוא לא על ידו. כל דבר באמת הוא תלוי. אבל עכשיו, כדי לאפשר את העבודה, אני יכול להוסיף, כדי לאפשר את הזיווג. כדי, כמו שלמדנו לפני כן, בפרשה, פרשת השבוע, יעקב צריך להינסר, הוא צריך להפריד אותו, צריך להוציא אותו מן האוהל, ללכת אצל לבן. צריך נסירה. כדי שימצא את הנוגבה שלו. אם לא, אז מבחינת העקודים הוא קשור לאור, ואז הוא נבלע, ואין שום תולדה גם כן. אז גם שתהיה תולדה, לא רק שאדם וחווה, גם שקודשא בריך הוא שכינתה, שתצא תולדה, הם צריכים לעמוד פנים בפנים. אבל הבחינה הזאת של מה שנקרא זה בנוגבה שעמדו פנים בפנים, צריך שיקדים מצב כזה, שאימא שהייתה שורה עליו ונותנת לו את החיות, אז יש מצב של תרדמה. זה מצב של תרדמה. גם אצל אדם הייתה תרדמה. תרדמה של מי? של זה, של אדם. ובאותו זמן, אז הנוגבה נבנית. זה סוד אסתר. בזמן שלוקהם יושן, אז יש הבניין של הנוגבה. דווקא שהמלכות נבנית. עכשיו בלשון של המקובלים, של האריזל. אני חוזר. וזה נעשה במה שאימא יוצאת מזה ונכנסת בנוגבה ונוסרת אותה, חותכת אותה ובונה אותה בפני עצמה.
שלא על ידו. ודאי שזה, לפי האריזה, זה מה שגרם לכל מה שנקרא עולמות ביה, בריאה, יצירה, עשייה, שמשתלשלים אחר כך מן המצב הזה. אבל הרמח"ל, כמו שאמרתי, הוא תופס עניין אחר, וזה מה שנותן, מה המטרה של זה, וזה מה שנותן בשורש התחתונים, כוח בלתי מצטרך אל הרע העליונה, אלא מוטבע בעצמם, מוטבע בעצמם שלא יפעלו בכוח מוכרח, אלא בכוח בחירי. במילים אחרות, התחתונים, דהיינו הנבראים, יש להם את האפשרות הזאת עכשיו להחליט מכוח שהוא לא תלוי. תראה, שיש חמצן או אין חמצן, זה לא תלוי בי. יש חמצן, והרבה דברים, יש כוח המשיכה, שהרבה דברים יותר משוכללים מהחמצן, שהם נותנים את הקיום של העולם, במולקולות ובפרוטונים ובאלקטרונים ובכל דברים. תלוי בי. זה כוח עליון, שהוא מסדר את הדברים שתהיה בריאה וקיום. כל זה לא שלאכפת לנו, אבל זה לא תלוי בעבודה שלנו. זה הרצון שלו שרוצה קיום. וזה בעצם מה שאימא שורה בזה. אבל יש מציאות אחת, חד פעמי, ובעניין אחד, שהיא באה, האימא, שהיא בעצם השורש של התחתונים, שורש של הכל, זה הבינה העליונה, מתלבשת בתוך הנוגבה, נוסרת אותה וממשיכה לה גם כן את כל הערות שצריכים לה. וזה בעצם הרצון. אבל כל הרצון הזה איך מתבטא? בשתי אופנים. תאווה מול העיניים, שחיתות, זנות, עריות, שפיכות דמים, עבודה זרה, או תורה, עבודה וקדושה. בעצם זה כמו שהכל תלמיד יש חוץ ביראה, יש שתי אופנים. יש הבחינה של של היראה, ויש הפך בהפך. זאת אומרת, מה שנקרא לילית, פלונית שבחה רעה. והפלונית שבחה רעה זה כדוגמת המלכה, כדוגמת המלכות. וזה ישראל ואומות העולם. וזה אסתר ובשתי. וכו' וכו'. אז בעצם, מה שנעשה כביכול פה, בקודשא בריך הוא שכינתא, במדרגה גבוהה מאוד, כן? כדי לתת מקום לתחתונים. ולא רובוטים. הרי רובוטים יש. זה כוכבים. וגם שתלויים בו. כמו שאמר, כמו כל הנבראים שפועלים בכוח מוכרח. אבל רק האדם יש לו את הבחירה. אבל כל נבראים, בהמה, מלאך, פועלים בכוח מוכרח. אבל האדם הוא לא פועל בכוח מוכרח, בבחינה אחת בלבד. אבל שיהיה עשיר או עני, זה לא תלוי בו. גם כן. גם הרמב״ם יסכים איתנו. זה הכל בתנת אלוקים, לפי התיקון שאתה צריך. או, אבל להתקרב אל השם, פנים בפנים, לעלות את העולם, או להוריד את העולם, זה תלוי בך. תלוי מעשים שלך, תלוי ברצון שלך, וכו'. ודאי שיש בני אדם שכבר אין להם, כבר הסתלקה גם מהם את הבחירה. שנעשו כבהמות נדמו, בשאר הגלגולים, הארי מסביר שיש מציאות של אנשים שהגיעו כבר לתרנגול, הגיעו ל, לא יודע, לפרה, זהו, זה כבר, אדם, זה בהמה כבר, בצורת אדם, אבל כבר בהמה. אבל ודאי בישראל, כמו שאמרנו, אז יש תמיד את השורש הזה, ושיכול, כן, לעורר אותם ולהוציא אותם. והיא נותנת להם שבח ומעלה, כמו הבחירה הזה. היא נותנת להם שבח לתחתונים ומעלה, שמי שם בעלה נוגע להם לבוא אל הפני המלך. אבל כל זה הרמח"ל לא מזמין בשביל הבחירה. כלומר, המטרה של נצירה זה לא הבחירה, אבל הבחירה יוצאת מן הנצירה.
מכוח הנסירה יש לי בחירה. זה השורש של הבחירה אצל הרמח"ל. אבל זה כדי להגיע לאהבה. הנשמות שלפני שבולה העולם הזה, הם פועלים, מתפעלים, סליחה. גיבורי כוח, עושה דברו. גיבורי כוח, עושה דברו. אבל המעמד הכי גדול שאתה עושה, כשיש לך כוח שלא לעשות, ואתה בכל זאת עושה, זה השבח. תולה הארץ בלימה. חזר אומרים, אנחנו תולה את הארץ למי שבולם פיו בשעת הכעס. זאת אומרת, הוא יכול לצעוק, אבל הוא בולם את הפה שלו. אבל העיקר בדרך שכל זה של הנסירה הזאת ושל כל להפריד כביכול את האור מהכלי, זה לא כדי שהגוף של אדם יהיה בשר חמורים בשרם. זה לא המטרה. אגב, שזה מה שאנחנו רואים, בשר חמורים בשרם. שנעשו כולם רובוטים שהולכים אחרי רק התוהו. אבל הקב"ה מקווה, ויש לו תקווה ונאמן לברית של האבות ושל עם ישראל, שכן יחזרו עם ישראל בתשובה. שכן, ואם לא, אז יש לו פטנטים כדי להביא אותנו ל... יש מלאכים כמו אמן. אבל הוא חייבים את הקרבה הזאת. זה בשביל זה בראתי את העולם, אומר הקדוש ברוך הוא. ולחשב אצלו כאישה לבעלה, ולא כבן עם אב או עם אם, שזה גם כן מדרגה. ושהמלך פונה עליהם באהבה. למה? אתה פונה כאישה. אתה פונה כאישה. מה זה כאישה? אחריות. יש לך אחריות על הבית. יש לך אחריות מה שקורה. אתה צריך להכין לא רק את הסעודה של המלך, ולא את המיטה של המלך. מיטה של המלך. ולא את החלונות ואת הכל. אתה אחראי על כל בדק הבית של המלך. אם אתה מרגיש, כן, העולם נברא בשבילי, ואני יש לי חיות הזאת. אז המלך פונה לך באהבה. אבל מה אכפת לי, יש יותר גדולים ממני, ויש כאלה, ויש כאלה. בעבודת השם, אומר הרב לופיאן, אומר דבר נפלא, יש שבט בן ואישה. העבד זה מדרגה הכי נמוכה. עבד, זה צריך להיות עבד נאמן, לא עבד רמאי. זה גם מדרגה בעבודת השם. זה עבד. יש בן מתחתה עם אביו, והוא מרחם על בנים, זה מה שאומרים, זה יניקה. זה קטנות. עבד זה פחות, זה קטנות אלף, יש קטנות בית. אבל הגדלות, זה אני לא גדול ממך ואת לא גדולה ממני. זה העבודה שאדם מתנהג עם אישה. זה שבונה לקדוש ברוך הוא. הוא בונה כן, כן לשכינה. הוא מקשט את הקלה. הדאגה שלו היא כבר לא בוא נעשה נצא ידי חובה, נתפלל או נצא ידי חובה. לא, זה לקום בחצות. אתה לא חייב. זה דבר שאתה לא חייב. זה החסידות, המתחסד עם קונו. זה אישה. אבל אם היא עושה רק מה שמוטל עליה לעשות, הכוונה נורמל, זה כולם עושים, כן? ואתה גם כן מתנגד, אבל אם היא עושה יותר, היותר הזה, זה מראה את האהבה. זה המראה את האהבה, היותר. טוב, אני חושב שראינו כאן רק את המשל, יותר הנמשל מהמשל, אבל עכשיו הוא מסביר. ושיהיה המלך פונה אליהם באהבה, כי הם המשונים לשבע מכל שאר הבריות. בני אדם, הם שיש להם גוף ונשמה. מי שיש לו רק גוף ורק נשמה, מה אתם מצפים ממנו? טוב, שיעבוד, זהו חלק מן הדקור, כן? שיש להם מעשה בחירה, זה בני אדם, והוא המועיל יותר לבריאה. זה המועיל יותר לבריאה. זה הרצון, לעבוד את השם ברצון, באהבה. בחשק, כמו אישה עם בעלה.
וזה מה שנותן שלמות לבריאה. זה שלום המלך. הוא, בזכות אביו, דוד המלך, הוא גילה את הדרך הזאת. הוא שגילה את הדרך הזאת. זה דוד המלך. הוא סוד בת שבע. ושלום המלך גם כן, הוא הסוד הזה, שקני מני שיקרות פיהו. כי טובים דודיך מיין. זה אבן המלך חדריו, נגילה ונשמחה בך. זה בעצם המטרה. אם זה לא מטרה, זה לא שלא עשינו כלום, אבל אנחנו בבית חולים. כמו בר מינה בבית חולים, אתה לא יודע מה זה טעם של, לא של סטייק ולא של חמאה ולא של גבינה ולא שום דבר. אתה רק, יש לך רק את האינפוזיה, זה רק בשביל להתקיים. אין שום טעם. גם יש תורה בלי טעם. יש עבודה בלי טעם. התורה עם טעם ועם טעם זה עבודה קשה. זה עבודה עם הרבה חוכמה. כמו שאומר, זה משקל גדול, כמה צריך להתחכם ולהתבונן. כמו שאומר הרמח"ם זה שרים, להמציא המצאות. צריך להמציא המצאות. לא מה שכתוב בשנאו. זה לא מה שכתוב, מה שכולם עושים. זה, טוב, כדי להיות חמור, אז אתה צריך את זה. בלי זה אתה חמור. בלי שנאו אתה חמור, אבל אתה רוצה להיות אדם? אתה צריך הרבה יותר מזה. אתה צריך ללמוד תורת הזיווג. תורת הזיווג של קודשא בריך הוא שכינתא. וזה מה שהקבלה, עיקר קבלה מלמדת. זה סוד הזיווג. כל מה שלומדים ארי, חבא ואימא, זה רק להגיע לזון בזיווגם. טוב, כי הם המשונים לשבע מקודשא בריך הוא שיש להם מעשה והיר הזה, והוא מאמור לבית ולמתן שתמור כמו שבאנו, נצאים שותפים עמו, ידבר בקיום עולמו והשלמתו. לא רק בקיום העולם, אלא גם כן בהשלמה שלו. נקרא אולי בקלח בפתח קוף למדהי בסוף הספר. יש הרעיון של אחור באחור, עמוד תף כף. תף חף. זיווג אחור באחור. מה זה זיווג אחור באחור? תסתכלו מה שאומר כאן, זיווג. באמת, עוד פעם, אתם לא תמצאו זה בספרים אחרים, מושג של זיווג אחור באחור. זיווג זה פנים פנים. אח באח, מה שנקרא אחור באחור, זה לא נקרא זיווג. אבל זה בכל זאת, זה קשר מסוים. מהו הקשר הזה? התלהטות של גבורות. מכות. גבורות מאחד לשני, מהשני לאחד. דיינו, זה ניצוצות שמתנוצצים, התלהטות הגבוהות, שמתלהטים ומתדבקים אלה באלה. אבל הגבוהות האלה זה לא מורידים שום דבר. והפנים, אין, זה, אצל חז"ל, זה מי שמבין, מבין, זה כמו ארי דורס. הכוונה ש... בזיווג כמו הארי הזה שפועל לא מתוך אהבה. והפנים אלא הם פעולה ושליטה. כלומר זה כמו, יש פעולה מסוימת כמו חיבור כזה, אבל התפרדו כל פועל להבן. זה אצל הרשעים, או יותר מרשעים, אם שלא מושחתים בעולם, אז זה המטרה שלהם. זה סוד, זה מין חיבור, זה מין חיבור שלא חיבור. כמו, קשה לדבר על זה, אבל משכב זכר וכל הדברים האלה, שכולו בחינה הזו, וגם עם העריות וכו', הוא הבחינה הזאת של ארי דורס. והפנים אליהם פעולה אותי איתה בגלל שכאן, אבל יש משהו, יש כן משהו, זה כמו ה... התלהטו והתדעכו, כמו ניצוצות, אורות שבאים, מתלהטים, נדעכים, מסתלקים, והכל נגמר, כלא היה. וזה מצב של אחור באחור, התלהטות של גבורות, מתלהטים מדבקים אלה באלה, פנים אליהם פעולה שליטה בין פונים להעיר זה לזה, ואז מתגבר השפע הצריך לרדת. וכאן דווקא הרמח"ל, כדרכו בקודש, בואו מלמדנו, בעצם אחור באחור, זה גורם תשוקה עוד יותר גדולה.
נכון שמדבקים, הקדמוך הוא, הוא שכינתה. ומה שנולד זה כל מיני דברים לא, לא נעימים. אבל בד בבד מתגבר ההתלהטות. זה כמו החתן הזה, נמצא עם הקלה שלו, אבל היא פרסה נידה, במחופתה. אז יש כותל ביניהם, אבל התשוקה היא גוברת. והתשוקה שלה גם כן גוברת. וזה בעצם, אם אפשר לומר, שהכל לטובה. שגם המציאות הזאת של, זה, של הגלות, זה, זה, זה לא מאסתים ולא גאלתים. זאת אומרת, יש התשוקה הזאת. מתגבר השפע, מתגבר השפע צריך לרדת, אפילו באותו הזמן, מתגבר דרך ההתלהטות ההיא. אבל באמת אי אפשר. אי אפשר להוריד את התולדה רק על ידי הנסירה. וצריך לזה הנסירה. אז המצב הראשון, יש, בוא עכשיו נשכח כל מה שהמשלים ש, שמאבטים את, ה, את המציאות הראשונה של החור באחור. המציאות הראשונה של החור באחור זה המעציל ברוך הוא. וכל המציאות שנקראת הבריאה, שיינוק, והכל נמצא חור באחור, כאן לא פונים זה לזה. לא מכירים זה את זה. גם שזה נמצא אצלו, לא בדיוק כך אומר הרמח"ל, אדרבה, הוא רוצה. והמציאות היא רוצה כן להתגלות. אלא שבני בני יוצא משהו ש... שאין לו קיום. אלא מלאכים אשר בארץ אדום. דתלהטו ודעכו. זה ניצוצות שקדוש ברוך הוא בורא עולם ומחריבם בגלל שאין להם קיום. איך יכול להיות קיום? אז צריך שיהיה נסירה. ויהיה פנים פנים. איך היה בריאה כולה? 2,000 שנה תוהו. 2,000 שנה תוהו. וזה זה כמו אחו באחו. לא בדיוק. גם באותו הזמן הקדוש ברוך הוא מחכה שבני ישראל יקבלו אותו. ולכן הנה חינמי, אם לא מקבלים אותו בהר סיני, אני מחזיר את העולם לתוהו ובוהו. אבל באותו הזמן מתגבר, ומצרים זה, זה הסוד של ה... הרדו זה השנים שהוא בעצם הכי גדולה שהיית. אבל אחר כך זהו, יש הנסיעה. ויש הפנים בפנים במתן תורה. אבל באותו הזמן מתגבר החשק, השפע מתגבר דרך ההתלהטות ההיא. אבל בכל זאת צריך איזה נסירה. שהוא להניח כל הגבורות לנוגבה. מה זה הנסירה? למסור את הגבורות לנוגבה והחסדים לזכר, בזמן שאנחנו הולכים ללמוד עכשיו. ולהשלים הזכר במדרגותיו דנו על ידי החסדים. כלומר, לחלק עכשיו את ה... מה שאמרנו, הדעת. הדעת, הוא יש בו חסדים וגבורות. אז זה כביכול יקבל את הסוד של החסדים, והיא תקבל את הסוד של הגבורות. ואז היא תלויה בו. והיא, והוא תלוי כביכול בה. ובזיווג אז נשלמים שניהם, חסדים וגבורות, ויש החיבור, אז לכן הדעת הוא סוד הזיווג, וידע אדם את רבה. שהדעת הוא בעצם, הוא החיבור, שמתחברים השני חלקים שהיו כאחד אצלו, או יותר נכון אצל אמא שנתנה לו, ועכשיו שהיא מסתלקת, זה מה שנעשה בראש השנה בעצם, בכוונות של ראש השנה. בכוונות של ראש השנה, למה זה יום הדין? בגלל שזה נסירה. זה כמו חווה שננסרת, עכשיו המציאות ננסרת ממנו, מתחדשת מציאות חדשה. כמה זמן תיקח הנסירה? 10 ימים. כנגד 10 ספירות של הנוגבה. כל יום זוכרנו לחיים, אז אנחנו לא רוצים להתנתק. תזכור אותנו. מקבלי, לא, הנסירה הזאת מתקנים אותה על ידי השופר וגם שיש נסירה זה לא בשביל להיות בשביל הבחירה בשביל להיות ניתקים ניתקים ממנו אלא אדרבה לקבל אוטונומיה לצורך גבוה כדי להזדבק שלפני כן לא היה זיווג היה רק התלהטות וכאן הרמח"ל מתלהטות כמו התגברות של שפע, מתגבר השפע, אבל זה גם כן רצון, אחד לשני.
אמנם אין לו יישום, רק על ידי הנסירה. ולכן גם עם ישראל הוא צריך להתנתק. גם יעקב, כמו שלמדנו, גם הוא צריך להתנתק מן האוהל. צא, ויצא יעקב, צא, צא, כדי שיתחבר עם הנוגבה, כדי שתיוולד נוגבה, כדי שיהיו תולדות. אם לא, יעקב יכול להיות עד 120 שנה, והוא יותר 170 שנה באוהל, ולא שום תולד. וגם הכל ברוך הוא יכול להישאר גם כן. מי זה יעקב? יעקב ישראל סבא, זה הקדוש ברוך הוא. מי זה רחב אליה? זה השכינה. זה אותו דבר. הדוגמה, כמו שלמדנו היום, בשיעור הקודם, של, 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 של יעקב אבינו, הוא כל הדוגמה של המהלך של הבריאה. ולכן, כל העניין הזה של הנסירה, זה נסירה של הקדוש ברוך הוא, עם המציאות של הבריאה. וזה נסירה של גם יעקב, מן התורה כביכול, מן ה, ללכת לאן? למקום של לבן. ובוודאי שרוב הבני אדם שננתקו, שכבר לפתח התדרובס, שכבר יוצאים לאוטונומיה, אז כבר באה הסתרה אחרה. למה? בנסירה בעצמה נולדה הסתרה אחרה. זה לא הזכרנו את זה. אבל הרע הוא יוצא מן הדין הקשה. אם הנסירה היא, כמו שאמרנו, לצורך גבוה, לצורך החיבור, לצורך הזיווג של התחתון עם העליון, אז ודאי שהרווחנו, הצלחנו, ואדרבה, יש תקווה לחריתך, יש השפע, יש השלמות, גם של הבריאה וגם של התולדות שלה. נסיים, נחזור לענייננו עכשיו בקפטט, החסדים והגבורות, זה מה שהסברתי עכשיו בעל פה, נראה את זה בלשון של ה... רק נתחיל, כן, את הקטע, דנו הדיבור המתחיל, סימן קפטט עמוד רשפע הלב, עניין חסדים וגבורות דדעת המתחלקים בין זה למוגבה. זה בעצם התולדה של הנסירה. התולדה של הנסירה זה רק לחתוך, אלא למסור לכל אחד סוג אחד של מוחים. יש אחד של משפיע, והוא החסדים. והגבורות זה הדין, הדין, אבל הדין המתוקן, דהנו זה מה שנקרא גבול, סוד הגבול. עידן חסדים וגבורות דדעת הם מתחלקים בין זה לנוגבה. חסדים לזה וגבורות לנוגבה. מהן דוכרין לזה ומהן נוגבין לנוגבה. כלומר, כאן יש שתי סוגים של... עד הנסירה הזאת, הכל היה מעורבב. הממצי והמציאות. הבורא והנברא. הנסירה זה קצת דומה לשבירת הכלים. שאצל הרמח"ל זה פירוד בין האור לכלים. אנחנו כאן נמצאים במצב הרבה הרבה יותר אחרי המצב שנקרא השבירה. אבל שבירה זה נסירה, זה פרגוד. הפרגוד הזה הוא בעצם, הוא רק, לא רק יש כאן אפשרות של תולדה, של זיווג ושל תולדה, אלא יותר מזה, חלוקה של הדעת. הדעת שהוא בעצם העיקר של הפרצוף, שהוא עיקר, בוא נגיד, המנגנון של כל הנהגה כולה. אז התחלק עכשיו לשניים, לבחינה הזאת שנקראת זה, ולבחינה של הנוגבה. תראו לעצמכם שיש משפיע, ואין כלי, כמו שיש זרע, ואין כלי. אז מתפשט לכל צד. אם עכשיו ההפך יש הרחם, מה זה הרחם? זה הגבול. אין התפשטות של השפע לכל צד. במקום אחד, יקבו המים במקום אחד. אז תראה היבשה. זאת אומרת שהצמצום, שהוא גם כן בעצמו שבירה, שהוא בעצמו גם כן גבול, שהוא גם כן בעצמו גבורה, הוא זה שמאפשר לא רק חלוקה, אלא גם כן של גילוי אחר כך.
אז הנוקבה היא בעצם כמו אדמה, הנוקבה היא בעצם סוד הכלי, סוד הדין, סוד הגבולות. אבל זה מה שמאפשר שהחסד יהיה לו קיום, שגם הרסד, או לא חסד, זה משפיע מה שנקרא. והוא כנה נוקבה אינה אלא חלק עשיר לגבי זה, שוטה צפירות, וזה בחינת משפיע ומקבל. וזה עניין של שמיים שהם גבוהים בארץ תחתונה. תראו לעצמכם בהתחלה מה היה, שמיים בארץ נפגשים. מה עשה כבר הוא? ירקיע. מה זה רקיע? זה נסירה. זה נסירה. ירקיע בתוך המים, והבדל בין מים למים. זכר ונקבה, שמיים בארץ. עד כאן ברוך ה' לעולם.